הגענו בשיעור הקודם לפרק י. בשיעור הקודם ראינו שדיבר רבי חיים מוולוז'ין על העניין של הכרובים שהיו שוחחים בכנפיהם על הכפורת והסביר שהיו פנים מול פנים כי כנגד ההנהגה של עם ישראל ככה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ובזמן שישראל לא היו כל כך בסדר היו ככה מצדדים פניהם מבורא עולם הצידה אז שני הכרובים היו גם מצדדים פניהם והוא שאל כשעם ישראל מצדד פניו, אז היה צריך להיות שרק הכרוב, הנקבה, שהוא מסמל את עם ישראל, זה היה צריך לצדד את פניו. למה גם הכרוב השני מצודד פניו? ועל זה אמרת היסוד הגדול, שהשם צילך על יד ימיניך, כפי שאנחנו נוהגים, כך הקדוש ברוך הוא נוהג איתנו. אם אנחנו בישרות עם בורא עולם עושים את רצונו, גם הוא מאיר פניו אלינו. כשאנחנו מצדדים פנינו הצידה, גם הוא מצדד פניו הצידה. וכאן בפרק י' הוא מסביר, על, ה... על פי היסוד הגדול הזה, שההנהגה של בורא עולם איתנו, כל העולמות הרוחניים, בהתאם למעשה בני אדם, הוא כותב, ועל פי זה יבואר פשר דבר, בעניין שינוי דעות שבין גדולי הראשונים ז"ל, אם האדם מישראל גדול מהמלאך, או מלאך גדול ממנו. וכל אחד משני הדעות מביא ראיות מפורשות ממקראות מפורשים. ועל פי דברינו הנזכרים לאל יתבאר, אשר באמת אלו ואלו דברי אלוהים חיים, רק בבחינות חלוקים. הרמח"ל כותב בדרך השם, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא כמה מיני נבראים. יש אדם שהוא נשמה רוחנית בתוך גוף חומרי. יש מלאך שהוא רוחני בלי חומר בכלל. ויש את יצורי הביניים, אלה השדים שיש להם איזו רוחניות עכורה כזו, על גבול החומר. שהם בשלושה דברים דומים למלאכים, כמו שאומרת הגמרא, בשלושה דברים דומים לבני אדם. מה ההבדל בין אדם לבין מלאך? מי גדול ממי? האם המלאך גדול מהאדם, או שהאדם גדול מהמלאך, מבחינת הרמה הרוחנית שלו? יש דעות בראשונים, וכל אחד מביא פסוקים להוכיח את דבריו. אומר רב חיים וולוז'ין, אין מחלוקת ביניהם. אלו ואלו דברי אלוהים חיים, כי יש דברים שהאדם גדול מהמלאך, שזה ביאור הפסוקים האלה, ויש דברים שהמלאך גדול מהאדם. כלומר, בתחומים שונים, תלוי במה אתה מדבר. כי ודאי מלאך גדול מהאדם הן בעצם מהותו. מה פרוש בעצם מהותו? ממה שהוא עשוי. המלאך הוא רק רוחני, והאדם גוף ונשמה. כי ודאי מלאך גדול מהאדם הן בעצם מהותו, הן בגודל קדושתו ונפלאות השגתו. קדושת המלאך יותר גבוהה מקדושת האדם, וגודל השגתו. יש חמישים שערי בינה. שזה ידיעות, כל, כל שער בינה זו ידיעה בתחום שונה לחלוטין. משה רבנו, כתוב שהוא היה היחיד שמתוך החמישים נגלו לו ארבעים ותשע שערי בינה. הקדוש ברוך הוא נתן לו לדעת ארבעים ותשעה שערי בינה. מי כן יודע את כל החמישים שערי בינה? המלאכים עצמם. כי שער החמישים אלה ידיעות שנוגעות, נוגעות למעשה מרכבה ברמות הגבוהות, למה שקשור יותר לבורא עולם, לקדוש ברוך הוא, שהאדם לא יכול לתפוס דבר, את הידיעות האלה. לא יראני האדם וחי. מה פירוש לא יראני האדם וחי? כותב הרמב״ם, אין הכוונה לראיית העיניים. ודאי שהעין לא יכולה לראות, זה לא צריך הפסוק להגיד. מה זה ראייה? ראייה, כשגלי אור פוגעים בחומר, חוזרים לעין, אתה יכול לראות. אם אין חומר, ודאי שאתה לא יכול לראות. זה התורה לא צריכה להגיד לא יראני האדם וחי. אלא לא יראני, אומר הרמב״ם, אפילו בתפיסה ובהבנה במהות הבורא, האדם לא יכול להגיע להשגות המוחלטות בעניין הזה, כי הוא נברא, הוא בסך הכל בן אדם. ברמה יותר נמוכה. אפילו מהמלאכים לעניין יכולת ההשגה שלו. אז ירעני זה כמו ראיית השכל, יש אדם אומר לחברו, אני רואה את דבריך. מה זה רואה את דבריך? כמו אני מבין מה שאתה אומר. כאן אומר לו, ירעני האדם וחי. משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הודיעני נא דרכיך ואדעך בשם. הוא רוצה להגיע להשגות גבוהות בדרכי הקדוש ברוך הוא, במהות של הבורא, עד כמה שאפשר לקרוא לזה מהות. והקדוש ברוך הוא אומר לו, הנה מקום איתי, ושמתיך בנקרת הצור.

כי הספוג והמים זה שני דברים נפרדים, הבריאה והבורא זה מהות אחרת לחלוטין. אבל רק ככה לסבר את האוזן על דרך המשל הרחוק. אז מה זה שקותי כפי עליך? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הגילויים שאתה רוצה שאני אגלה לך, הם מסוכנים, אתה עלול לקרוס. כשאדם מגיע להשגות גבוהות, עלול לקרוס כמו שאיזו סיכה קטנה מגיע מגנט עצום מנדבקת. עלול להיפטר מהעולם, יכול, עלול, כמו שארבעה נכנסו לפרדס. וסיכנו את עצמם. אבל הוא אומר לו, אני אגן עליך. מה זה הצור? כמו הצור תמים פעולו, לא. זה כינוי לבורא עולם. אז הוא אומר לו, ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי כפי עליך, כלומר אני אתן לך הגנה מיוחדת, שאף על פי שבן אדם לא יכול להגיע להבנות כאלה גדולות, אתה תקבל ממני הגנה, שגם כשתגיע להשגות האלה לא תיפגע. תישאר עדיין זה, וסקותי כפי עליך עד עוברי. אבל בכל זאת אומר לו, אל תחשוב שאתה תבין את הכל. וראית את אחוריי ופניי לא יראו. כלומר, אתה תדע רק את, ה... את סופם של דברים, אבל לא את, את הקדמה של הדברים. לא שהקדוש ברוך הוא יש לו אחור וקדם, אלא על דרך המשל, אומר לו, אתה תגיע להשגות, אבל עדיין זה רק בבחינת האחור, לא בבחינת הפנים, שזה דברים שאדם לא יכול להשים. זה שער החמישים, שאפילו משה רבנו לא זכה. המלאכים כן יודעים את שער החמישים. הם שנמצאים בעולמות העליונים וההשגות שלהם גבוהות. אז אומר רב חיים וולוז'ין, ודאי שהמלאך מבחינת ההשגה שלו, מבחינת הקדושה שלו ומבחינת המהות, אלה שלושה דברים שהוא יותר מה, מהאדם. כי ודאי מלאך גדול מהאדם. הן בעצם מהותו, כלומר ממה שהוא עשוי, שהוא רוחני יותר. הן בגודל קדושתו ונפלאות השגתו. אין ערך ודמיון ביניהם כלל. וכמו שכתוב בזוהר חדש בראשית במדרש הנעלם בפרשת ויקרא, ויקרא אלוהים לאור יום, השגת המלאכים היא השגה גדולה. מה שאין כן למטה מהם. זו הדרגה הכי גבוהה של השגת המלאכים. השגה שנייה וכולי, שם מדבר על עולם הגלגלים, שזה יותר למטה. השגה שלישית היא השגת המדרגה התחתונה, אשר בעפר יסודה. והיא השגת בני אדם. זו הדרגה השלישית, האדם נמצא בקומה השלישית, מה שהוא יכול להשיג. ושם טז ב', המלאכים הקרובים מקבלים כוח שפע, אספקלריה של מעל התחילה. ומהם יורד לשמיים וכל צבעם, ומהם אל האדם. השמיים וכל צבעם, הכוונה, המלאכים שממונים על כל הכוכבים וכל המערכות העליונות האלה, ואחר כך בסוף זה מגיע לאדם. אז יש פה דרגות שונות, המלאכים שהם יותר קרובים למעלה, אחר כך הדרגה הנמוכה, בסוף האדם. ובזוהר תרומה קכט עמוד ב', מלאכי עילאה, אינון קדישין, יתיר מינן. המלאכים העליונים הם קדושים יותר מאיתנו. אז הוא אומר, הנה אתה רואה עד כאן כל המקורות האלה בדברי חז"ל, שהמלאך גדול יותר מהאדם. אמנם בדבר אחד, יתרון גדול לאדם מהמלאכים. יש דבר אחד, שהאדם מסוגל לעשות מה שמלאכים לא יכולים לעשות. והוא העלאת והתקשרות העולמות והכוחות והאורות אחד בחברו, אשר אין זה בכוח כלל לשום מלאך. הוא אומר, תדע לך שבדבר הזה... שלהעלות את העולמות העליונים, ולחבר ולקשר ביניהם, ולהוריד שפע לכל הבריאה כולה, שזה דיברנו כבר בעבר, שהעולם ביחס לבורא לא דומה לשולחן ביחס לנגר. הנגר עשה את השולחן והלך, והשולחן ממשיך להתקיים, הוא לא צריך את הנגר יותר. אבל הבריאה ביחס לבורא, זה כמו דבר שמקרינים אותו על הקיר, שבלי חשמל הוא נעלם. לא רואים אותו בכלל. אפשר לראות על הקיר עולם שלם, יקום. אבל אם אין חשמל, הכל נעלם. צריך כל הזמן את האנרגיה הזו, את הזרימה של החשמל שמגיעה. כך כל הבריאה ביחס לבורא, צריכה כל הזמן את הארת השם, המחדש בטובו, בכל יום, תמיד מעשה בראשית. שאם יפסיק את ההארה, הכל מתבטל. אבל מה גורם לחיבור הזה, של כל הבריאה לאור הבורא? מה גורם בעולמות העליונים עצמם לחבר ולגרום השפעות רוחניות נשגבות? את זה המלאכים לא יכולים לעשות. זה כוח שהקדוש ברוך הוא נתן רק לאדם. והוא אומר, זה מה שאתה רואה סתירה, שיש מקום כתוב ש... שהאדם גדול, מקום אחד כתוב שהמלאך גדול, זה הביאור, כל אחד בתחום אחר. עכשיו הוא מסביר יותר, והוא מטעם הנזכר לאל. כי המלאך הוא בעצם כוח אחד פרטי לבד, שאין בו כלילות כל העולמות יחד. המלאך הוא רק כוח אחד פרטי, אבל הוא, הוא לא כולל בתוכו את כל העולמות, תכף הוא יסביר יותר מה הכוונה שכולל את הכל, כמו האדם. וכן כתוב בעץ חיים שער פנימיות וחיצוניות, רש דרוש יוד. שהמלאך אינו אלא רק בחינה פרטית של אותו העולם שעומד בו. יש את הדרגה הרוחנית שאותו מלאך נמצא, המלאכים עצמם, גם כל אחד יש לו דרגה אחרת. המלאך הוא הבחינה של אותו עולם, אבל אין לו קשר לשאר העולמות שמתחתיו או שמעליו. אבל נשמת האדם בכל ג' החלקי נפש רוח נשמה שלה, היא כלולה מכל העולמות. עיין שם. נשמת האדם כוללת בתוכה את כל העולמות הרוחניים. לכן, אין בכוח ויכולת המלאך כלל להעלות ולקשר ולייחד כל עולם בעולם הנטוי על ראשיהם, כיוון שאינו כלול ומשותף מהם. כשהמלאך עושה מעשה, הוא לא יכול לגרום שהעולמות העליונים יתחברו לעולמות שמתחתם שמתח... וייתנו שפע אליהם ואלה יקבלו מאלה, כי הוא עצמו, כל הרוחניות שלו לאיפה היא שייכת? רק למחלקה שהוא נמצא בה, לאותו עולם שהוא נמצא. אז גם אם הוא עושה משהו, הוא לא משפיע למעלה ולמטה, מה שאין כן האדם לא כך. וגם עליית עצמותו של המלאך עד מדרגתו להתקשר בעולם שעליו, הרי גם המלאך צריך לקבל שפע מלמעלה כדי לקבל חיות, אין תלוי בו בעצמו. גם זה לא תלוי בו. כי הוא לא שייך ללמעלה, אז הוא גם כשרוצה לקבל שפע, הוא לא יכול לרומם את עצמו כדי לקבל, כמו הערה כזאת, כדי שיוכל להמשיך להתקיים, כי הוא לא שייך לשם. לכן נקראים המלאכים עומדים, כמו שכתוב, שרפים עומדים. ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. שם... הכהן הגדול ראה את עצמו בחזון בין מלאכים, והקדוש ברוך הוא אומר לו, ונתתי לך מהלכים, אתה כן יכול להלוך ולעלות ולהתרומם בין העומדים האלה. הם נקראים עומדים המלאכים. כי איפה שהוא נמצא, כמו שהוא נברא, ככה הוא נשאר כל הזמן. אין לו יכולת לעלות ולהתפתח, זה מההיבט היותר פשוט, וגם אין לו יכולת לפעול ולהפעיל את כל המערכות שמעליו. ורק האדם לבד הוא המעלה והמקשר ומייחד את העולמות והאורות בכוח מעשיו. כשיהודי עושה מצווה, מניח תפילין, מברך, פרקת המזון, תפילה שהוא מתפלל, כל יום ויום זה יצירה בפני עצמה, תאריך בפני עצמו. למה אדם שהפסיד קריאת שמע או תפילה כתוב מעוות לא יוכל לתקון? למה לא יוכל לתקון? יאמר, מה שלא עשיתי היום, לא התפללתי למשל על בריאות ופרנסה, אז אני אתפלל מחר. למה אני לא יכול לתקון? אני יכול לתקן. התשובה כשתתפלל מחר, אתה כבר במסלול אחר לחלוטין. המסלול של אתמול נשאר ריק. כל יום זה יצירה ובריאה בפני עצמה. אז אם היום קראת קריאת שמע בזמנה, התפללת, בנית את המשבצת שלך, כל אדם יש לו גם משבצת כל יום ויום, יש לו משבצת שלו, שאין בעולם מי שיכול למלא אותה. כך אומרת הגמרא, שלמה הקדוש ברוך הוא ברא את פרצופיהם של בני אדם שונים זה מזה, אף על פי, שה... על פי הטבע, כמו שמכונה שמייצרת מטבעות, כל המטבעות נראות זהות. היה צריך גם אדם וחווה יולדים ילדים, כולם צריכים להיראות אותו דבר. והקדוש ברוך הוא סידר מערכת שלמה של גנים וכדומה, שלא יהיו שניים דומים. למה? כדי שכל אדם ידע שיש לו תפקיד בעולם, שאף אחד לא יכול לעשות את זה במקומו. אתה אחד ויחיד שלא היה ולא יהיה כדוגמתך. גם רבי שמעון בר יוחאי לא יכול לתקן את מה שאתה יכול לתקן. כי הוא חי בתקופה אחרת. אז הוא יכול לתקן את הימים שהוא חי בהם. אבל הוא לא יכול לתקן את הימים האלה שהוא לא חי בהם. את המשבצות של היום, של התאריך של היום, מי יכול לתקן? רק אתה. זה בעצם הכוח הגדול שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם ואדם, לא כמו שיש כאלה, קצת יש להם קשיים בחיים, אפילו קשיים גדולים. הוא אומר, אין לי טעם בחיים, עדיף לי למות, כבר מה, מה אני עושה פה בכלל? זה לא נכון. אם היה יודע כל ברכה שהוא מברך, כל שבת שהוא שומר, כל תפילין שהוא מניח, מה הוא עושה, איזה דברים, כל האיסורים שלו היו מתגמדים בעיניו, היה רוצה לחיות עוד ועוד, כמו שרואים אצל גדולי ישראל, שבאמת רוצים להאריך ימים, כי יודעים, כל יום... זה עוד מצווה, ועוד תיקון בבריאה, ועוד שפר רוחני לעצמו, ובונה את כל העולמות. הגאון מווילנה לפני שנפטר, בכה על כך שהוא מפסיד עכשיו מצווה ציצית, שהוא לא יכול יותר, הוא אומר פה בפרוטות, רק לבשתי טלית, כל רגע אני מקיים מצווה. ועכשיו אני עוזב עולם כזה נפלא. רחובות הלבבות אומר שהצדיקים יודעים שמתי זה זמן קבלת השכר שלהם? זה יום המוות. אז הם מצפים למוות, כי זה יום קבלת השכר, אבל נשמרים ממנו. נזהרים להעריך כמה שיותר את המוות. אבל אם זה יום קבלת השכר, למה לא תרצה את זה יותר מהר? משל למה הדבר דומה? אדם מובטל, אין לו פרנסה. בא בן אדם ואומר לו, אדם עשיר. הוא אומר לו, אני צריך שתעבוד אצלי. עבודה לא כל כך קלה, אבל אתה מקבל משכורת של שלושת אלפים דולר ליום. נדהם, שלושת אלפים, יש אנשים שזה משכורת של הרבה זמן. ליום? בשמחה, הולך לעבוד. עובד, טורח, מתאמץ, והוא שמח, יודע אדם הזה נאמן, ודאי ייתן לי. ונאמן הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכרך. הוא יודע שהוא ישלם. והוא באמת מתאמץ בשמחה ובטוב לבב, והוא אמר לו שהוא צריך אותו נניח ל-70 יום. בסוף ה-70 יום תקבל את המשכורת. לאחר 70 יום, כשהתקרבו הימים האחרונים, הגיעו ל-68, 69 ימים, והוא שמח שמחה גדולה, למה הוא מחכה כל הימים האלה? ליום ה-70 לקבל את השכר. נניח שבא אליו המעביד, הוא אומר לו, תשמע, אני צריך אותך פה עוד שלושה ימים. חשבתי שנסיים בשבעים יום, לא סיימת. אני רוצה אותך עוד שלושה ימים. אתה מסכים לעבוד אצלי עוד שלושה ימים? והשכר יתעכב עוד שלושה. מה הוא יענה? בוודאי, אם שכר כזה עצום, ודאי שווה להתעכב עם המשכורת עוד קצת, כדי שהרכוש יהיה עוד יותר גדול, שהשכר יהיה עוד יותר גדול. ככה צדיקים. יודעים שיום המוות מיום היוולדו. על מי נאמר ותשחק ליום אחרון? על אותם צדיקים. של האשת חין מי ימצא, שזה מרמז על פי הסוד לנשמה של האדם. על פי הפשט זו הרעייה היהודייה. על פי הסוד, מי זה אשת חין מי ימצא? מי זוכה לנשמה כזו קדושה וטהורה, של ותקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה, וכל מה שכתוב שם. על אדם כזה נאמר, ותשחק ליום אחרון. אם באים לאדם, סתם אדם ברחוב. יעצרו אותו ויגידו לו, תגיד לי, אתה יודע שיום אחד אתה תמות? הוא יבהל, למה אתה אומר לי את זה? אני יודע שאני אמות, אבל זה לא נעים עכשיו לדבר על זה. למה אתה אומר לי את זה? זה הרגשה לא נוחה. אבל אם הולכים לאדם צדיק, ירא שמיים, תלמיד חכם, שבאמת עבד על עצמו, תיקן את עצמו, אומרים לו, כבודו יודע שיום אחד כבודו ימות, איך הוא יגיב? הוא יחייך. <אז> לא נבהל מזה. הוא אומר, כן, אמות, מה יש? אז מה? לא, לא נבהל מזה. למה הוא יודע? מה זה יום המוות? זה יום קבלת השכר. אז הוא לא נבהל מזה. ותשחק ליום האחרון. זה אדם שבאמת יש בו יראת ש ובונה את עצמו בצורה נכונה ותקינה. אז זה אומר כאן, ורק האדם לבד הוא המעלה והמקשר את העולמות והאורות בכוח מעשיו, מחמת שהוא כלול מכולם. ואז גם המלאך משיג עלייה ותוספת קדושה על קדושתו, אשר בא בכוח מעשה האדם, מפני שגם הוא כלול באדם. זה דבר פלא, אפילו המלאך עצמו, כשרוצה לקבל את השפע שלו, זה חייב לבוא דרך האדם. כי האדם פועל כאן, מיד משפיע בכל העולמות. הרוחניים העליונים. הגאון מווילנה אומר, מה זה נעשה אדם? על פי הסוד, כתוב נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. רש"י מביא, על פי הדרש, מה זה נעשה אדם? שהקדוש ברוך הוא התייעץ עם המלאכים. שבא ללמד לדורות עולם, כשאתה עושה פרויקט גדול, אפילו שאתה חכם גדול, תתייעץ גם עם מי שקטן ממך. אתה רואה, בורא עולם הלך לברוא את האדם, והוא אומר למלאכים, מה דעתכם נעשה אדם? משתף אותם איתו, כאילו שהוא צריך אותם. זה ללמד לדורות עולם את הענווה ואת ההנהגה שלעולם יהיה הגדול מתייעץ עם הקטן, שאפילו בורא עולם מתייעץ עם המלאכים. זה על פי הדרש. אבל על פי הסוד, מה זה נעשה אדם? הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, אני בראתי אתכם כל אחד בקומה אחרת. אתה גבריאל שייך לספירת גבורה, שייך לדינים, לאש, לכל מה שקשור ל... רפאל, אתה שייך לרפואה. וכך ברא את כל הכוחות כולם, יש מלאך שממונה על עולם הצומח, יש מלאך שממונה על אריות, יש מלאך שממונה על הדובים. כל מה שיש בעולם, יש מלאך ממונה, כתוב אפילו על כל עשב ועשב, יש מלאך שמכה בו ואומר לו גדל. זאת אומרת, יש את המלאכים שהם מלמעלה, וגם אם יש להם תת מלאכים עוד יותר קטנים, עד שכל פרט בבריאה יש לו את השורש הרוחני שלו. אם היה לנו עיניים רוחניות, היינו רואים מערכת אדירה. שכל העולם הגשמי זה רק התחתית של ההשתלשלות, שכל עשר יש לו את המלאך שלו, ועליו יש מלאך ממונה, ויש את הממונים מעליהם. ומעל כולם, זה בורא עולם שהוא מפעיל ומנהיג את כל הבריאה כולה. זו המערכת האמיתית של הבריאה. והקדוש ברוך הוא פונה לכל המלאכים, ואומר להם, בואו נעשה אדם ביחד. על פי הסוד, מה זה נעשה אדם? אתה גבריאל, נתתי לך גבורה, באדם תכניס כוח של גבורה. אתה רפאל, נתתי לך כוח של רפואה, תכניס באדם יכולת לרפא. איזה יכול לרפא אריות? מה לובל ולריפוי? האדם יכול לרפא את האריה, יכול לרפא בני אדם. קיבל מרפאל את הכוח של הרפואה. הנמר, יש לו עזות, אז המלאך שממונה על הנמר, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תכניס באדם את תכונת העזות. יש יצור שהוא פחדן, יש יצור שהוא ערמומי, כמו השועל. אומר הקדוש ברוך הוא למלאך שממונה על השועל, אתה תכניס באדם ערמומיות. זה האדם עולם קטן, זה פירוש נעשה אדם. שכולנו ביחד, כל הכוחות שנתתי בכם, עכשיו כל אחד מכם ייתן באדם. ומכיוון שיש באדם את הכוחות של כל ההשפעות הרוחניות הנשגבות, כשהוא פועל, הוא מיד מקרין ומפעיל את כל המערכות האלה. אפילו כשהמלאך רוצה לעלות, מי יכול לתת לו את המנוע שיתעלה? זה האדם. וגם הגימל בחינות נפש רוח נשמה של האדם עצמו. לא ניתן להם זה הכוח העלאה וההתקשרות של העולמות ושל עצמם, עד רידתם לזה העולם המעשי בגוף האדם. וכמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים בגוף האדם, אז ויהיה האדם לנפש חיה של כל העולמות כנזכר לאל פרק ד'. הנשמה עצמה, אפילו היא, לפני שבאה לעולם, היא עדיין לא יכלה להפעיל את כל המערכות העצומות האלה של כל הבריאה כולה. מתי היה המכה בפטיש, הסיומת, שעכשיו האדם, כל פעולה שלו מתחילה להפעיל את הכל, רק כשהוא נכנס בגוף האדם, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. ויפח באפיו נשמת חיים, עכשיו המנוע הזה, ויהי האדם לנפש חיה, לא כתוב ויהי באדם, כך הוא דייק למעלה. היה צריך להיות כתוב שהרוח חיים שנכנס לאדם, ויהי באדם לנפש חיה. אבל הוא אומר, לא, האדם, ויהי האדם לנפש חיה, של כל המערכות הרוחניות העליונות. והוא גם כן עניין מראה הסולם של יעקב אבינו עליו השלום. עיין רעיה מהמנם, מביא פה את דברי הזוהר הקדוש, פרשת נסוק גב קימי עמוד ב', ויפח באפיו נשמת חיים. דאיתמרבה, שנאמר בו על נשמת חיים, ויחלום והנה סולם, אומר הזוהר הקדוש, סולם, ודאי איהו נשמת חיים. מה זה הסולם הזה, שהוא מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה? אומר הזוהר שהסולם הזה, בוודאי שזוהי נשמת חיים. הנשמה שבאדם, גם כשהקדוש ברוך הוא נפח בה, זה לא כמו שנראה בפשטות, לקח איזה משהו משם, הוריד את זה לכאן, ונפח. אז מה שהיה שם עכשיו פה. אלא ויפח באפיו, זה נשאר מקושר למעלה, הוריד אותו כמו קו, כמו חבל, יעקב חבל נחלתו, הוריד עד למטה, ואת התחתית הכניס לתוך הגוף. אבל בפועל עדיין האדם סולם מוצב ארצה בתוך הגוף, זה מוצב ארצה, אבל ראשו מגיע השמיים. וכמו שהתבאר אם ירצה להלן בפרק י"ט: ועל ידי זה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. רוצה לומר, על ידי הנשמת חיים שהוא מוצב ארצה, מתלבש את קצה התחתון שלה בגוף האדם. זה בעצם המוצב ארצה. מה זה מוצב ארצה? שהתחתית של הנשמה נמצאת ומתלבשת בתוך גוף האדם. ואז מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה זה עולים ויורדים בו? לפי המעשים של האדם, כך הוא יכול להעלות את המלאכים שיכולו לקבל שפע רוחני, יכול להוריד אותם. לכן גם בקבלה מעשית יש כוח לאדם להשביע את המלאכים. מה פתאום יכול להשביע את המלאכים שיעשו רצונו? המלאך יגיד לו, אני גדול ממך, מי אתה לפניי? אבל התשובה, כי... האדם הוא המנוע של המלאך, אז הוא יכול אפילו על ידי השבעה שמשביע את המלאך והוא כופה אותו לעשות רצונו. מה כבר כתבו המקובלים? שאסור להתעסק עם קבלה מעשית. קבלה מעשית זה סכנה גדולה לאדם שמתעסק. רק בדורות ההם, שהיו מיוחדים בקדושה ובפרישות, היו יכולים להרשות לעצמם להתעסק עם קבלה מעשית. היום אין לנו רשות להתעסק בדברים כאלה. אבל על כל פנים, יש לאדם את הכוח הזה להפעיל את כל המערכות העליונות על ידי מעשיו. למה נמשל האדם לסולם? שם בחלום יעקב, נשמת האדם נמשלה לסולם. כי הסולם יש בו שלבים שלבים, יש בו קומות קומות. כך גם נשמת האדם, יש בה נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. הנפש כולה נמצאת בתוך הגוף. הרוח שנעלית ממנה, היא נמצאת בגוף, אבל חלק ממנה כבר מחוץ לגוף. הנשמה, ככה וכן על זה הדרך, עד שיש את הרבדים הרוחניים של חיה ויחידה שהם ממש מחוץ לגוף האדם. החיה שהיא עוטפת את האדם מבחוץ, והיחידה שהיא כמו כתר, הערה שנמצאת מעל ראשו של האדם. אבל כל זה על דרך המשל, מבחינה רוחנית, קומות קומות אחד על גבי השני. ששורשם של אלה, הנפש רוח נשמה חיה ויחידה, בארבע עולמות, ועולם אק שהוא על גביהם. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זה ארבע העולמות התחתונים, שהם שם הוויה. אות יוד, אות ה, אות ו ואות ה, ויש עולם אק שהוא בבחינת היחידה, שזה הכי נעלת, שהוא כנגד קוצו של יוד, הבליטה הקטנה שנמצאת מעל היוד, שזה כמו הצינור שמחבר את כל הבריאל לאור האלוקי של הבורא, לאור האינסוף. עכשיו נבין שאם השורשים הרוחניים של האדם הם בבחינת סולם, שהגוף מלביש רק את הנפש, את החלק הכי נמוך, אבל כל קומה וקומה היא שייכת לעולם רוחני אחר, והמלאכים עצמם גם הם קומות קומות בכל העולמות האלה, ממילא אפשר לקבל פחות או יותר תמונה, קצת הבנה, איך המערכת הזאת עובדת. כי כשהאדם פועל כאן, הגוף הזה זז פה, מניח תפילין, כל המערכות הרוחניות למעלה מקבלות את ההערה של התפילין. ממילא הוא משפיע לכאן, וזה נותן לשם. אנחנו בעיני בשר ובמוח שלנו, קשה לנו לתאר. היום בעולם של המחשבים, שיש כל מיני תרשימים וצורות, אפשר קצת לדמיין ולהבין. זה אחת, אחת הסיבות גם שבימים ההם נזהרו יותר שלא ללמד אפילו מושגים פשוטים בקבלה את המון העם. כי אם לא היו קולטים, היו יכולים להתבלבל ולהגיע לשיבוש הדעת ולכפירה. מהלחץ של הבלבולים היו עולים אפילו חס ושלום לאבד את הכל. אבל היום יותר בקלות אפשר לדבר על מושגים בקבלה. עדיין ללמוד קבלה בצורה מסודרת זה רק מי שמילא קרסו בש"ס ופוסקים. אבל מושגים בקבלה היום יותר מדברים על כך בפרהסיה, על יסודות ומושגים בקבלה, כי היום שמבינים מה ההשפעות של קרינות, ה... איך שהיום העולם עובד, אז יש גילויים שאתה יכול ללחוץ כאן, והקרינה משפיעה בעולמות אחרים, אתה עושה פה, משפיע. אז יותר קל גם להבין, על דרך המשל, את העניינים האלה של המושגים בתורת הסוד. נמצא בסיכומם של דברים, מה שהרב חיים וולוז'ין הוסיף לנו בפרק הזה, בפרקים הקודמים יותר דיבר על העולמות העליונים. פה הוסיף לעשות לנו סדר בהבנה גם בבחינה הזו של המלאך, מה המשמעות והיחס שבין האדם לבין המלאך. נמשיך פרק י"א. אומר רב חיים ולוז'ין, וזהו הטעם שהמלאכים המקדישים בשמי מרום ממתינים מלשלש קדושתם עד אחר שאנו משלשים קדושה למטה, אף שקדושתם למעלה מקדושתנו. הוא אומר, עכשיו נבין למה המלאכים ממתינים שלא אומרים קדושה. עד שעם ישראל מקדישים למטה, ורק אז הם מקדישים. במבט שהתחיל, מה זה נראה? הם נותנים כבוד לעם ישראל, מכבדים את עם ישראל, תגידו אתם לפנינו. אבל הוא אומר, זה לא עניין של כבוד. הם לא יכולים להקדיש לפני שאנחנו מקדישים. נראה את דבריו. וזהו הטעם שהמלאכים המקדישים בשמי מרום ממתינים מלשלש קדושתם, מה זה לשלש? לומר קדוש, קדוש, קדוש. עד אחר שאנו משלשים קדושה למטה. אף שקדושתם למעלה מקדושתנו, הדרגה של המלאכים יותר גבוהה משלנו, כמו שראינו קודם, שבמהות הם יותר מהאדם, אז למה הם למה ממתינים לנו שאנחנו נקדים אותם? לא שהם חולקים כבוד לישראל, אלא שאין בכוחם ויכולתם כלל מצד עצמם לפתוח פיהם, להקדיש ליוצרם, עד עליית כל קדושת ישראל עליהם מלמטה. רק שאנחנו כאן מקדישים, התחלנו את המערכת של הקדושה, עכשיו גם הם יכולים להיפתח ולהקדיש. כעניין אמירת הקדושה הוא העלאת העולמות והתקשרותם. מה זה העניין הזה של הקדושה? באופנים בחיות הקודש, ברעש גדול, מתנשאים לעומת השרפים, לעומתם יש... מה זה הדיבורים האלה? זה עניין של ביטוי העולמות העליונים, שמתקשרים מדי יום, עולים, מתחברים, וכך מורידים שפע מעולם לעולם עד העולם שלנו. כעניין אמירת הקדושה הוא העלאת העולמות והתקשרותם, כל עולם בעולם שמעליו. להוסיף קדושתם בצחצוח אורם. כלומר זכות יותר גבוהה של האור. ועיין בהיכלות דפקודי בהיכלת עניינה רשמ"ז סוף עמוד ב' בעניין קדושת המלאכים הבא מכוח אמירת קדושתנו, זה לשונו. ואילן דימינה אמרי שירתה, אלה שמימין, כלומר כל המלאכים שנמצאים בימין, ימין הכוונה חסד, לא ימין, בעולם הרוחני אין מושג כמו אצלנו, פה זה עולם חומרי, יש מרחבים, יש פיזי, אז יש ימין ויש שמאל. בעולמות העליונים... ימין זה, זה הכוונה, אלה שייכים לחסד, ושמאל זה גבורה. ואילן ימינה, אמרי שירתה, אומרים שירה לפני בורא עולם, וסלקי רעותה לאלה, מעלים רצון למעלה, כמו הערה כזו, ואמרי קדוש. ואילן דשמאלה, אלה שמשמאל, שבגבורה, אמרי שירתה, וסלקי רעותה לאלה, ואמרי ברוך. אלה אומרים קדוש, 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 אלה שבימין, ואלה שמשמאל, מה עונים להם? ברוך כבוד השם ממקומו. ומתחברן בקדושה בכל עינון דידאלה קדשה למראהון ביחודה. ומתחברים בקדושה בכל אלה שיודעים להקדיש את אדוניהם ביחוד. וכולהו כלילן אילן באילן ביחודה חדה, ואז כולם נכללים אלה באלה ביחוד אחד, ומתקשרן דה בדה נקשרים אלה באלה, עד דכולהו התעווידו קשורה חדה ורוחה חד. עד שכולם נעשים קישור אחד ורוח אחד. ומתקשרן בעידון דלעלה, אחרי שאלה שלמטה כבר מאוחדים כולם, כל העולם הזה, נקשרים באלה שלמעלה, למהווה כולה חד להתקללה דה בדעה. זה כל העניין של הייחודים, שהמקובלים מדברים על עניין של ייחודים, שעל ידי כוונות ומה שהם יודעים איך לכוון ואיך לומר, עושים בפעולה שלהם כאן את העולמות העליונים. לכן תפילה של המקובלים לוקחת הרבה זמן. כי הם צריכים לכוון. בדיבור הם יוצרים את המציאות של המילה, במחשבה מפיחים את הרוח חיים, כמו נשמה בפנים, וכך פועלים. ועיין בפרי עץ חיים ובכל פרק ג' משאר חזרת העמידה, מבואר שם כוונת עניין אמירת הקדושה שהוא העלאת והתקשרות עולמות עליונים, להוסיף בהם על ידי זה תוספת קדושה ואור עליון. בסוגריים הוא מוסיף, ואולי מזה יצא מנהגם של ישראל, שנוהגים להעלות עצמן בעת אמירת הקדושה. למה כשאומרים קדושה גם קצת עולים ממעקב למעלה? הוא אומר, אולי מזה זה יצא המנהג, זה לא הלכה, זה מנהג שנהגו, כי בזה מבטאים את מה שקורה בעולמות העליונים, שכל קדושה אנחנו מעלים עוד עולם. וזה, אין בכוח שום מלאך ושרף לעשותו בעצמו תחילה כנזכר לאל. לזאת לא יפתח פיו את עליית אבל פיהם של קדושת ישראל קבוצי מטה. עם ישראל כאן למטה, ואז גורם למעלה שאותם מלאכים גם יוכלו לפתוח את פיהם, לעשות את הקדושה. וליצור את כל העניין של המערכות הרוחניות בעולמות העליונים. אנחנו נעצור כאן.